הגדרה של רשות הרבים. דבר אחר, כמו למשל, כן, הוא מפולש. עכשיו, דבר אחר, גם אם תאמר שיש לזה יש רשות להרבה אנשים, אבל זה לא הגדר של רשות הרבים שהתורה התכוונה, שאסור לטלטל ולהוציא ממנו ואליו. לכן, ספסל... ספסל? לא התורה של קניין, אסור לטלטל ממנו וזה. הוא קשור יחיד, אבל... הוא קשור יחיד. אבל יש מודים, מי שלוקח מספסל ומוציא החוצה, הולך 400, ואתה... זה המוציא, ברשות היחיד, ברשות הרבים. זה מה שהתורה התכוונה בעצם. כן, בוודאי. התורה התכוונה, גם אם אתה מוציא מהבית שלך, כמו שהיה שם במחנה הלוויים. אבל לא רק זה, אלא גם אם יש לך איזה תל, כמו אמרנו, גדר של בניין, גדר של חצר, זה גובה 10 טפחים, ורוחב 4 טפחים, זה נידון כרשות היחיד. ואסור לך להניח שם, אם אתה מרים חפץ מהקרקע של רשות הרבים, ואתה רוצה להניח את זה שם, אסור. זה נקרא שאתה מכניס בין רשות הרבים לרשות היחיד. לא הכנסתי, זה ברחוב. זה ההגדרה, אין מה לעשות, זה... זה שני? אבל פה זה אף אחד. אוקיי, זה משהו אחר. פה זה אף אחד וזה התקף. אז עוד פעם, זה... משימוש הרבים, בוא נגיד. כן, אבל זה לא שההגדרה של רשות הרבים זה לא אם יכולים להשתמש או לא יכולים להשתמש. זה ההגדרה אם זה עומד. אנחנו כל דבר מדמים את זה למה שהיה במשכן, למה שהיה במדבר. זה מתאים, זה זהה, מקביל או לא. אם זה מקביל, זה רשות הרבים, אם לא, זה לא רשות הרבים. לכן למשל, כרמלית, מה זה כרמלית? סתם, יער, בקעה, ים. זה לא מקום שהרבים הולכים שם. תגיד מה, כל מי שרוצה יכול ללכת לשם, למה אני לא קורא לזה רשות הרבים? כי זה לא מקום של הילוך רבים. זה לא מיועד להילוך רבים. אנשים לא הולכים ביער. בעצם, אם אתה לוקח מהספסל, ומצליח אותה 400, בעצם מוציא לכרמלית, ואז זה מותר שלך. מה זה לכרמלית? לאיפה הוא מוציא את זה? כן, רשות הרבים. אם נדבר על שיש 60 אלף. כן, אם נאמר שלא צריך. אם נאמר שצריך 60 אלף. אז מי שרוצה היום בתקופתנו, נכון. גם מזפצג, אין שום איסור. נכון. לא שאין איסור. זה דרבנן. כרמלית זה דרבנן, זה לא דאורייתא. הרב, שאומרים פה... זאת אומרת, אם אני יושב על ספסל, זה סתם כלום. אם הספסל גבוה 80 סנטימטר, בדרך כלל ספסל לא גבוה גובה כזה, גבוה יותר נמוך. ספסל לא גבוה גובה 80 סנטימטר. גם השולחן, כן. הוא רחב, איזה שולחן כזה. הוא גבוה 80 סנטימטר, רחב 4 פעמים על 4 פעמים. הוא נידון כרשות היחיד. כן? אם לא היה ערב, אני מסכים, זה לא היה. בעצם מביא רשות לשוק. אבל בשעה אחר יש רשות. אם היה עירוב, לא היה עירוב. אם לא היה עירוב, אסור אותך להוציא, זה לא משנה לך. במקומות שאין עירוב, זה בעיה, נכון? חוץ לארץ משנה. גם במושבים שאין עירוב, זה בעיה? אתה הולך, יוצא מהעירוב. כן. נכון? אבל אסור לך לתת. אני כבר הולך להגיד בשבת. אני לא חותך דרך הסדות, אני קרוב לי, זה סוג כלום, זה לא מפתיע לי פה. כן, נכון. אני אמרתי כמה פעמים, וזה ממש, אתה מזכיר לי את מה ש... הגמרא אומרת,
התורה אומרת שכשאדם אחרי 120 שנה שואלים אותו, קברת עיתים, נסעת ונתת באמונה, המסחר שלך היה ביושר, קברת עיתים לתורה, למדת תורה, אז התוספות שואלים, זה גמרא אצלנו, בדף ל"א. מה שאומרים פה בהתחלה? התוספות שואלים, הרי הגמרא אומרת שאין תחילה דינו של אדם אלא על דברי תורה. זאת אומרת שקודם כל שואלים אותו אם הוא קבע עיתים לתורה. הנה, אמר בדף ל"א, בשעה שמכניסים אדם לדין, אומרים לו, נסעת ונתת באמונה? קברת עיתים לתורה? התוספות שואלים, יגיד, הייתי במקום? נהיו לו אור ירוק, מעלית קומה חמש גן עדן. אבל זמני, אבל זמני. מה? למה זמני? זה מספיק השעה הזאת. אם הוא בא כל יום? לא מספיק. טוב. מי שרוצה ייקח הלוואה ממר. איש איש לפי משהו לא בא לעולם. לא כל אחד לא בא לעולם. לא, אם הזקן הוא לא בא... אני אגיד איש איש לה, שואלים בתוספות, הרי הגמרא אומרת אין תחילה דינו של אדם אלא על דברי תורה. זאת אומרת שהשאלה הראשונה ששואלים אותו, למדת תורה? אז איך זה? אז תחליט. קודם כל מה שואלים? נסעת ונתת באמונה? מה זה אומר? או קודם שקו... מה זה אומר? היית עוגר עם המשחק שלך. במסחר שלך. עשית לא מסייע לך במסחר. או שעשית הרבה קומבינות או קומדעת או... זה השאלה הראשונה. זה השאלה הראשונה ששואלים את הבן אדם. מאיפה לא מבינים? אה? מאיפה לא מבינים? שזה השאלה הראשונה. מה אומרת? מאיפה לא מבינים? פסוקים. איך הם ידעו? היה להם את הידיעות שלהם. היו מקבלים דשי מלמעלה. מה? ניסים ומעם דנו לכם. שם את כסח אותם. בכל אופן, בכל אופן, שמעתי פעם את הראש שיבה שלי. אני אמרתי לך, אמרתי את זה כמה פעמים. אבל מה שצבי אמר, זה הזכיר לי שוב פעם. אז הוא אמר ש... באמת אין סתירה בסדר השאלות. שואלים בן אדם, תגיד לי, אתה נסעת ונתת באמונה? אתה באמת הלכת, המסחר שלך היה בהגינות? הוא אומר, בטח, ביושר. אז שואלים אותו, תגיד לי, אתה קברת עיתים בתורה? אתה למדת פעם תורה? אם לא למדת תורה, איך תדע בכלל אם זה ביושר או לא? בן אדם יכול לעשות כל כך הרבה דברים שאסור לעשות אותם, והוא בטוח, מה זה ישר פלס. אתה יודע כמה... כמה שטויות, כמה דברים שאסור לעשות אותם אתה עושה? זה בדיוק מה שהוא אמר מקודם. אם בן אדם לא לומד, אז הוא לא יודע ממה להיזהר. אין בזה שום דבר, אז הכל בסדר. למה מתקילים אותו? שאלו אותו קודם כל מולם. איך? למה מתקילים אותו בשאלה? שאלו אותו קודם מולם. לא מתקילים, אנחנו לא יודעים את זה עכשיו, אבל מה בעצם? תראה, אם התחילו לשאול אותו, כך כותב מהר"ן שפירא. המהר"ן שפירא היה הסבא של המגלה העמוקות. יש את רבי נתן שפירא, בעל המגלה העמוקות, והפלא ופלא מה שהיה איתו, הוא היה איש אלוקים קדוש, והסבא שלו, גם כן קראו לו רבי נתן שפירא. המגלה העמוקות, הוא היה בקרקע, יש סיפור ידוע עליו. היו שני נערים יהודים שהם היו עובדים אצל קצב, קצב יהודי, ועם הזמן הקצב יותר מדי שמח עליהם והם למדו את המקצוע והם החליטו שהם הולכים לפתוח קצבייה בפני עצמם. הם פתחו קצבייה, לקחו הכשר מרב העיר, אבל הם בסתר היו מאכילים את הציבור נבלות וטרפות. היו הולכים מביאים מהגויים בר מינן, בלי שחיטות, בלי בדיקות, והשם ישמור. לימים ככה תקופה ארוכה והייתה גזרה קשה מאוד על העיר והיו הרבה אנשים צעירים נפטרים בלא עיתם, ילדים קטנים, השם ישמור, הייתה גזרה קשה מאוד. ולימים הם החליטו שהם רוצים לחזור בתשובה, היה להם נקיפות מצפון והם החליטו שהם רוצים לחזור בתשובה, אז הם באו לפני המגלה העמוקות, לפני רבי נתן שפירא. אז תשובה שלהם בעייתית. ואז הם אמרו לו, הרב, ככה וככה העניין, ואנחנו רוצים לחזור בתשובה. וכשהוא שמע את זה, אז הוא
ממש נחרר על עמקי נשמתו, כי הוא כמה פעמים הוא התפלא מאוד שאנשים צעירים נפטרים ושהגזרות הקשות האלה, על מה ולמה זה הגיע. הוא אומר, עכשיו נודע הדבר, מהשמיים העלימו לו, לא נתנו לו לדעת שזאת הסיבה. הצדיקים של הדור, יש להם הרבה פעמים גילויים שהם יכולים להאמין על מה ולמה, על מה יצא הקצף, ולא נודע לו. אז כשהוא שמע את זה, הוא ממש חשש מאוד. אני אומר להם, טוב, תנו לי לחשוב איך אני אסדר לכם את סדר התשובה. הוא חשב ועשה להם תיקון, נראה לי זה 7 שנים גלות. הוא אמר להם, שבכל מקום שהם מגיעים לשם, אז הם צריכים, כמובן שכל שנות הגלות, אז הם צריכים ללכת בלבוש של, בלבוש פשוט, של שק. בכל מקום שהם יגיעו לשם, איפה שיהודים נמצאים, אז הם יעמדו בבית הכנסת אחרי התפילה, והם יגידו, אנחנו אכלנו את עם ישראל נבלות וטרפות, ואנחנו חוזרים בתשובה, והם צריכים להתבייש, הבושה הזאת תהיה אחרת, זה חלק מהכפרה, כן. אומר, והם עשו את זה. ואחרי כל סדר התשובה שהם עשו, אז הם באו אליו, והם אמרו לו, הרב, אנחנו רוצים שיהיה לנו איזה מסמך, איזה פתק, שבאמת התשובה שלנו התקבלה. אז הוא כתב, מכתב, שאני החתום מטה, הרב פה בעיר בקרקע, מאשר כי האיש הזה והזה, לא כתבו שם, כתבו 2-1, ואמרו שהאיש ייפטר ראשון, אז ייתנו לו את, את הנייר הזה, ישימו לו את זה ביד, ויקברו את זה איתו. ולימים הגיע הזמן של אחד מהשותפים שהוא היה צריך להיפטר, והם עשו הסכם אחד עם השני, שאם זה נפטר ראשון, אז הוא יבוא ויגיד לו מה קרה איתו בדין. וכן להפך. ואחד מהם הלך לבית עולמו, ושמו לו את הפתק ביד, ואז הוא מספר, הוא הגיע אחרי 30 יום לשותף השני שלו, והוא סיפר לו מה שהולך שם, ואז הוא אמר לו שכשהוא הגיע, אז הוא אומר שמלאכי החבלה רצו לטרוף את הנשמה שלו. ורוב העבירות שהוא עשה, עם הנבלות וטרפות שהוא הכיל, הוא אומר אבל שהיה להם כמו עידן השמירה של מלאכים שלא נתנו להתקרב אליו. עד שהגיעו לבית דין של מעלה, לא נתנו לגוע בו. ואז הוא אומר שכשהוא הגיע לבית דין של מעלה, אז מלא מלא קטגורים, וכל אלה האנשים שנפטרו צעירים, אז באו לתבוע אותו, בגללו הם מתו צעירים. הוא אומר, והוא עמד שם ממש רועד, כי חלתה עליו הרעה. כשסיימו את כל מה שיש לדבר, אז הוא אמר, רבותיי, אני חזרתי בתשובה, ואני יש לי פתק. הרב כתב לי שאני חזרתי בתשובה, עשיתי בדיוק לפי מה ש... זה אומר שיצא קול מבית דין של מעלה. מה? מי בכלל יכול להראות לך תשובה? כאילו איזה, אתה יודע, תשובה שלך קשה מאוד. אז הוא אמר, לא יבלבל, והראה להם את הפתק, אמר להם, הנה, החתימה של רבי נתן שפירא, אני עשיתי את כל מה שהוא אמר לי, והוא הבטיח לי שהתשובה הזאת תתקבל. ואז הוא אמר שברגע שהם ראו את הפתק, אז הם אמרו שאם בית דין של מטה פסקו, כך צריכים למצוא גם בית דין של מעלה. ואז הוא אמר שהתחילו כל הנשמות האלו שהם נפטרו צעירים, וכל הנשמות שהיו מגולגלות בבהמות, שלא שחטו אותם טוב, אז הם לא תיקנו אותם. אז הוא אומר שיצא קול מבית דין של מעלה, שכיוון שהבן אדם הזה עשה לפי התיקון שהמגלה העמוקות תיקן לו, אז אנחנו אחראים שאנחנו צריכים לתקן ולסדר, את כל הסדרים של תיקוני הנשמות, להביא אותם, זה כבר בעיה שלנו. אבל הבן אדם הזה זכאי, יצא זכאי בדינו. וזה כוח. ואז הוא בא להגיד לחבר שלו, תדע לך, תראה איזה כוח יש לרב במגלה העמוקות, תראה איזה כוח יש לו. שמתחשבים בפסק דין שלו למעלה בשמיים, זה לא היה דין קל, אבל העבירו אותי. אתה רואה מה זה? אז הסבא שלו היה מהר"ן שפירא ויש לו הגאות על הטור. אז הוא באמת אומר, למה באמת שואלים את הבן אדם קודם נסעת ונתת אמונה ואחר כך קבעת עיתים בתורה? שמאיר שם, מה להתקיל אותו? אז הוא אומר, אם ישאלו אותו קבעת עיתים לתורה, הוא לא קבע עיתים לתורה. יגידו לו קבעת עיתים לתורה, על השאלה הראשונה שלו מסתבך, לא היה לו מסתכן, זה הסתתמות טענותיו, הוא... אז הוא אומר, רוצים להיכנס איתו בדברים, נסעת ונתת באמונה, בטח, אני הייתי נחמד, הלוואי כולם עליי, כולם כמוני. אחר כך, שאלה שנייה, כבר יגידו לו, רגע, אבל קבעת עיתים לתורה? אם לא קבעת, אז איך אתה יודע אם נסעת ונתת באמונה? זה בדיוק מה שקרה. אם אדם לא יודע איך דיני הוצאה והכנסה, אז איך הוא יודע? הוא ישוב בשם הספסל ברשות הרבים. הוא נידון כרשות הרבים.
שולחן, באמת, זה נדון כרשות היחיד, זה לא רשות הרבים. טוב, בוא נראה. הגמרא בהמשך תשאל, מה זה זוהי רשות היחיד גמורה? בשביל מה צריך להגיד זוהי רשות היחיד גמורה? ואיזו היא רשות הרבים? הלאה, ואיזו היא רשות הרבים? סרטיה ופלטיה גדולה ומבואות המפודשים. סרטיה, אמרנו, זה כביש בין עירונים. פלטיה זה הרחבה של השוק, שכולם מגיעים לשם ומציעים את הספורה שלהם, זה פלטיה. ומבואות המפודשים, רחבות גדולים שמוליכים אותך מקצה של העיר לקצה של העיר. כמו למשל... אז אין את ה-600,000. לא, כאן לא כתוב. רש"י בעירובין אמר שצריך שיהיה גם 600,000. כאן לא כתוב. כאן כתוב מבואות המפולשים. כמו למשל, כך לך... אוי, אלון, אבל כאן אני מדבר על מבואות המפולשים משני הצדדים של העיר. בתוך העיר. נו, הרחוב הזה, שנכנסים לצומת אשקלון. עד הסוף. זה כן, זה מוליך אותך מהכניסה עד הקצה השני. עד הים. עד הים. זה מה? לא, לא, אז אבל זה... הדרך עצמה, מקצה לקצה. או אם יש כביש שהוא הולך מדרום לצפון. כן? גם באשדוד יש כבישים כאלו, שדרות בני ברית, גם כן, מקצה לקצה. מהכניסה לעיר? כן. נכון, הוא מביא אותך ל... זה כבישים, אבל זה נקרא מבואות המפולשים. זה נקרא מבואות המפולשים מקצה לקצה. הם פתוחים משני הצדדים, הם פתוחים. אז מה זה סרטיה, אם זה... סרטיה זה כביש בין עירוני, כמו כביש מספר 4. לא כביש של תוך העיר, שהוא מוליך אותך מהקצה של העיר לקצה השני של העיר. לא עושים את האות הקטנות. כבישים מרכזיים. זוהי רשות הרבים גמורה, גם כאן, הגמרא תשאל, מה זה נקרא זוהי רשות הרבים גמורה? אתה אומר, איזו היא רשות הרבים, ואז אתה מסביר לי, למה אתה צריך את הסיום הזה בסוף? זוהי רשות הרבים גמורה, ואם לא היה אומר לי זוהי רשות הרבים גמורה, מה היית חושב שזה רשות הרבים? זה אחרי המחלוקות, אחרי יש כאילו תיקון שזה... אז אתה אומר, איזו היא רשות הרבים? סרטיה ופלטיה ומבואות המפולשים. מספיק. זאת אומרת, אין מחלוקת שזה, כאילו גמורה... זה אומר שאין מחלוקת. זה אומר, זה סברה של התנא הזה, אבל יכול להיות שיש עליו מחלוקת. יפה מאוד. כשאתה אומר זוהי רשות הרבים גמורה, אתה כן, אתה מתכוון למעט פה משהו. מה מתכוונים למעט? זה הגמרא בהלכה תדון. כי כשאני אומר, איזו היא רשות הרבים? סרטיה, פלטיה, גבוהות המפודשים. זה מספיק. למה צריך להגיד לי עוד הפעם, זוהי רשות הרבים גמורה? זוהי רשות הרבים, אני אמר לכם איזו רשות הרבים. שאלתי, איזו היא רשות הרבים? אני עונה לך, סרטיה, פלטיה, גבוהות המפודשים. זוהי רשות הרבים. למה התנא חזר על זה עוד הפעם? כשהתנא חוזר, אז הוא טומן פה איזה משהו. תדייק בדברים שלי, אני החבאתי לך איזה משהו. זה הגמרא תשאל. מה? התנאים תמצאו במילים. נכון? לעולם משנה אדם לתלמידו דרך קצרה. נכון? כדי שיבינו. הלאה. רבי שלמה, הלאה. אין מוציאים. אין מוציאים רשות יחיד, זו רשות הרבים. כמו שלמה, אסור להכניס את הרציעים, רשות היחיד לרשות הרבים. אם רוצים במזיד שונה, חייב לקחת במזיד, אנוש, כרת, נסקל. מה זה במזיד אנוש, כרת ונסקל? אם זה בלי התראה, כרת. אם זה עם התראה, היו שני עדים בהתראה, סקילה. אבל ים, ומיקר, ועשרים, וכרמלית, לא כרשות הרבים, לא כרשות היחיד. ים. זה לא מקום של הילוך רבים. בעיקרה אותו הדבר, זה לא מקום הילוך רבים. הסתבנית, מה זה הסתבנית? אמרנו שזה כמו המצטבות האלה, שבין החנות לרשות הרבים. הבסטות. זה לא כרשות הרבים ולא כרשות היחיד. והכרמלית. אינה לא כרשות הרבים. לא נושאים ונותנים בתוכה. הכוונה היא שבתוך הכרמלית הזאת, ביער, אל תטלטל 400. למה? כי עלול להתחלף לך בין זה לבין רשות הרבים גמורה. תגיד מה ההבדל? פה זה מקום שהוא לא מוקף מחיצות. פה מותר, אז גם רשות הרבים יהיה מותר. בן אדם עלול להתבלבל. כי במידה מסוימת,
הקרמלית דומה לרשות הרבים. זה לא מקום שמוקף מחיצות. הלאה. אם זה לא מקום שמוקף פתור. למה פתור? זה לא רשות הרבים. יופי. אם רוצים לתוכל רשות הרבים, לא רשות הרבים לתוכל, אם רוצים רשות הרבים לתוכל, ולא תוכל רשות הרבים. אם רוצים, הכניס פתור. הצלות של רבים, ומרות של מר חמשים, אהבו מותרים, לא אהבו אסורים. אוי יופי. חצרות של רבים, אז אמרנו, זה כמו הדוגמה שהבאנו מקודם. יש חצר, חצרות של רבים. יש חצר אחת, ובחצר הזאת יש 10 בתים. אז כל בני החצר צריכים לעשות עירוב. לעשות עירוב, לוקחים חתיכת לחם, כמו שאמרנו, זה מחדר מדרגות, לוקחים חתיכת לחם, מניחים את זה בבית של אחד, כאילו כולם שותפים עכשיו בבית הזה. אז כל הבניין הזה זה נעשה שותפים בבית אחד, אז כולם שותפים בבית אחד, אז הכל נחשב כרשות אחת. זה לא נקרא שאני מוציא לחדר מדרגות לרשות של כולם. כולם שותפים בבית אחד, זה כאילו כולם גרים בבית הזה. לא צריך עירוב? לא צריך עירוב להוציא לרחוב, לא מה, אני לא מוציא לרחוב. אני אדבר עכשיו על החדר מדרגות, או החצר. יש חצר, ואני רוצה להוציא מהבית לחצר. אבל גם אתה נמצא, וגם אתה נמצא, וגם הוא נמצא. יש הרבה אנשים שפתוחים לחצר. החצר הזאת היא במידה... נניח שזה לא מוקף בשום דבר. לא, אסור להוציא. אם החצר לא מוקפת, אסור להוציא לחצר. אני מדבר שהחצר מוקפת. עם גדר. יש חומה. לא מחזיק להגדיר את זה כפשוט אחר. כן. לא מדור הביתה, זה מדור הבנן. זה כדי שיהיה היכר. זה כמו מבוי, נכון מאוד? זה כמו מבוי. אבל אין לך חומה. לכל, לא, בבית, בבית, יש חומה בבית, וכל אחד יש לו את החומה החיצונית שלו. ואז כשאתה כבר במכתב אחר, יש חומה מסביב. זה סתום מכל הכיוונים? מכל הכיוונים. שלושה כיוונים אבל יש? יש. אם שלושה כיוונים יש, אם שלושה כיוונים זה סגור, אז מדאורייתא מותר לטלטל שמה. זה נידון כרשות היחיד. רק מה, אנחנו עדיין מפחדים, אם אתה תוציא מהבית שלך לרחוב, אז אתה עלול להגיד, רגע, הרחוב הרי משמש פה 10 בניינים. אז מה ההבדל בין הרחוב הזה לרחוב הזה? אתה לא יודע, הרחוב הזה זה כבר רשות הרבים, זה כבר לא מוקף בשלוש מחיצות. אז לכן חכמים אמרו שבפתח של המבוי, בפתח של החטא הזאת, אז שם צריך לעשות או קורה, שתהיה קורה מקצה לקצה, או שאתה תעמיד לחי. לחי זה קרש ברוחב 4 טפחים, בגובה של 10 סנטימטר, של 10 טפחים, 80 סנטימטר, ואת זה תשים בפתח של המבוי. ככה, תצמיד אותו בפתח, ואז יהיה לך תזכורת. אם אתה תצא עם איזה משהו ביד, ואתה תבוא לצאת מהמבוי, שהוא רשות היחיד, לרשות הרבים, פתאום אתה תראה את הקורה הזאת, או הלחי, או זה, או זה, ואני אומר, רגע, מי פה זה כבר רשות הרבים? אסור. זה עושים להקל. אז זה מה שהברייתא אומרת. אם ערבו מותרים, לא ערבו אסורים. אם לא עשו עירוב ביניהם, כל בני החצר לא עשו עירוב, אז אסור להם להוציא מהבית לחצר, כי החצר היא דומה גם לרשות הרבים. טוב? הלאה. אדם עומד על הסקופה, נותן מבעל הבית, נותן לו, נותן מעני, נותן לו, נפרד שלא יתון בעל הבית, נותן מעני, מעני, נותן לבעל הבית כנתן, נתן שלושה פטורים. יופי. אז אדם עומד על האסקופה, שומע יקיר, מה היה להם שם? בן אדם היה לו המפתן של הדלת, מפתן של הבית. הבית זה רשות היחיד, הוא פותח את הדלת, אז יש לו שם כמו מדרגה. המדרגה לא גבוהה 10 טפחים, זה לא גבוה 10 טפחים מהקרקע של רשות הרבים. ככה... שני טפחים. כן. לא, שלושה טפחים זה גבוה. הגמרא, מכמובן אנחנו נראה... שני טפחים 16. 16, 15, מדרגה, אתה אומר היום, היום גובה של... מדרגה בין 16 ל-18. הגמרא אומרת שהאסקופה היא גבוהה 3 טפחים. היא גבוהה 3 טפחים. 24. גבוהה 3 טפחים, אבל זה לא רחב 4 טפחים. זה לא רחב 32 סנטים.
קצת פחות מ-32 סנטים. זה גמרא דקמן. מדרגה זה מדרגה, ורוב רצפה ישר של הבית. מה? ומי יש עוד הרבים, ומי שוב יחיד כאילו. אין מדרגה, ורוב מדרגה. לא, יש לך מדרגה, ויש לך עוד את הרצפה של הבית, זה כאילו עוד מדרגה. אז ההסקופה הזאת, זה כאילו מדרגת ביניים. בין הקרקע של רשות הרבים, לבית שלך. כאילו צריך לעלות לבית שלך, צריך לעלות שתי מדרגות. אבל יש רק מדרגה אחת שעליה אתה דורך. זאת ההסקופה. זאת ההסקופה. ההסקופה הזאת, אני לא דן אותה כרשות הרבים, היא גבוהה שלושה טפחים, אני לא דן אותה כרשות הרבים. אני גם לא דן אותה כרשות היחיד, היא לא גבוהה 10 טפחים ורחבה 4 טפחים, אז היא משהו באמצע ככה. אז אני דן אותה כמקום פטור. אם אני בעל הבית, עומד בהסקופה הזאת, אז מותר לי לקבל מהעני כלי, או שמותר לי לתת לו כלי. מותר אבל חייב. מותר, לא, מותר. לא מותר אבל חייב, אין כזה לא מותר אבל חייב. אם אני מותר, פטור, התכוונת להגיד פטור אבל אסור, לא מותר. כי זה מקום פטור, זה מקום כזה לא ברור, מותר לעשות את זה. אבל אל תעשה קומבינות, תבוא לפה, תביא לפה איזה מישהו, מישהו מתווך, הוא יעבוד על המדרגה הזאת, לוקח מהעני, נותן לבעל הבית, בעל הבית ממלא לו את הכלי, נותן לבן אדם שעומד שם והוא מעביר לעני. זה הערמה, זה זלזול, ואחר כך בן אדם עלול להעביר ישר מרשות היחיד לרשות הרבים. זה נכון שאם באמת בסופו של דבר הוא עשה ככה, שהוא העמיד שם בן אדם אמצעי, העביר מהבית לבן אדם, הבן אדם העביר לעני, אז הוא פטור. כי אין כאן מישהו שהוציא מרשות היחיד לרשות הרבים. יש כאן הוצאה מרשות היחיד למקום פטור, ממקום פטור לרשות הרבים. אבל לכתחילה אסור לעשות את זה. מה זה איסור גם הוא גם מדרבנן? כן, מדי רבנן אסור לעשות את זה. למה שאדם יעשה ככה? אם יש לו דרך שהיא מותרת. מה הדרך שמותרת? הוא עומד על ההסקופה, מותר לו להעביר. מה? אם הבן אדם עומד על ההסקופה, מותר לו לתת... כן, אבל הוא לא יכול להוציא מרשות היחיד. להוציא להסקופה. הוא לא יכול להוציא מרשות היחיד לעמוד בהסקופה ולתת לעני. אסור לבן אדם אחד לעשות את זה. אסור לו לצאת מהמדרגה שלו להסקופה ואז לתת לעני משהו? לא. אם הוא עומד בהסקופה כבר, והוא רוצה עכשיו, כן. זה נמצא בהסקופה, הוא רוצה לתת מההסקופה לעני, זה מותר. אז נכון, הוא יכול לעשות את הטריק הזה, להגיד טוב, אתה יודע, אני יוצא מהבית עכשיו להסקופה. לא עשיתי שום איסור, שלב ב' אני נותן מההסקופה לעני. זה גם מותר. אבל כאילו זה גם עוד סוג של... אבל אסור לעשות כזה דבר. כי בפועל, הנה, הוא רוצים, אין שום דרך, אין שום הרבים. אני נהגת באמונה, אתה שם. כן. אה, מותר לו לצאת מהבית שלו להסקופה ככה, בלי מתארך, נהגת? כן. רק להסקופה. מה הכוונה לצאת? לצאת מותר. לצאת עם ה... אבל לצאת עם כלי, להוציא משהו, אין שום דרך. כן. הלאה. יקיר, תמשיך. אחרי. אחרים אומרים שש עוד מלכה. אחרים אומרים מסקופה. אחרים אומרים מסקופה משמשת שתי רשות בזמן שהפתח פתוח ולפנים. פתח נעול. פתח נעול, כנחות. אז דעת אחרים, מי זה האחרים? רבי מאיר. דעת אחרים, אם הדלת פתוחה, אני אדון לזה כרשות היחיד. אם הדלת סגורה, המדרגה הזאת נדונת כרשות הרבים. זה משהו ברור יותר, לא משהו כזה... כן. ואם הייתה הסקופה... אם הייתה הסקופה גבוהה 10 ורחבה 4, הרי זה רשות לעצמי. אם זה גבוה 10 ורחב 4 טפחים, אז זה רשות היחיד. אז ודאי, אסור לטלטל שם. פשוט. מה אומר אבל בהתחלה? מה? מה אומר חוץ? תלוי אם הדלת פתוחה או שהדלת סגורה. אם הדלת פתוחה... אז זה נידון כרשות היחיד. אם הדלת סגורה, זה נידון כרשות הרבים. רוצים לראות עוד כמה שורות? נהפוך דף, אמרנו. אמרנו, זוהי רשות יחיד. מה עשינו בספר? זוהי רשות היחיד. למהות אמה. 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 למה
תר, כן, אמר יהודה. יהודה מי שיש לו שני בתים. שני בתים ושני צעדי רשות חביב. זה מכאן. זה מכאן, זה מכאן. או מכאן. מכאן וקורא מכאן. ונוסה לנותן באמצע, אמרו לו, אין. נוסה לנותן באמצע, אמרו לו. אין מעריבים רשות הרבים, ויקח בימי. יופי, עד כאן. מה לדעת המילה השמיעו? עכשיו חידוש עצום. מה אומר איזה חידוש גדול? דעת רבי יהודה, כלומר זה פצצה של חידוש. דעת רבי יהודה, אם יש רשות הרבים גמורה, כל השולחן הזה זה רשות הרבים. ויש כאן בית, ויש כאן בית. שני הבתים של אותו בן אדם, לדעת רבי יהודה, גם אם יש רשות הרבים באמצע, מקום שהוא מוקף עם שתי מחיצות, הוא נידון כרשות היחיד. זה דעת רבי יהודה. יש כאן, המקום הזה, אומנם זה מקום, אתה הולך פה, יש פה הרבה אנשים יכולים ללכת, אבל פה יש קיר, פה יש הרי את הקיר, את הקטנים של הבית. פה יש את הקטנים של הבית. אז שני הקטנים האלו, שני הצדדים האלו הם מוקפים. אני לא צריך היקף של שלוש מחיצות כמו חכמים. דעת רבי יהודה, מספיק שתי מחיצות. זה שני הכל. לא, לא, אז מה, טוב. אז שתי מחיצות, זה עושה שיהיה רשות היחיד מדאורייתא. אבל עדיין בן אדם עלול להתבלבל ולטלטל גם ברשות הרבים. אז מה רבי יהודה אומר? תשמע, אתה תעשה, נגיד שכל זה החלק של הבית. זה הקיר של הבית. וזה הקיר של הבית. וכאן יש רשות הרבים. כאן הבית מסתיים. כאן מתחיל, כאן מסתיים. הבית השני כאן מתחיל, כאן מסתיים. אז רבי יהודה אומר, תראה, אתה תגיד לו שיעמיד קורה על הגובה של רשות הרבים, שיהיה כאן קורה מקצה לקצה, וקורה כאן מקצה לקצה, ואז יש לו היכר, יש לו סימן, שמותר לטלטל רק בחלק הזה, מפה לפה. זה דעת רבי יהודה. כי לדעת רבי יהודה, החלק הזה נידון כרשות היחיד. באו חכמים, בא תנא בברייתא ואומר, זוהי רשות היחיד גמורה, בא להגיד לך, לא, לא כמו שרבי יהודה אומר. רשות היחיד צריך שיהיה מקום עמוק, עשרה עם מחיצות מהצדדים, זה הרשות היחיד גמורה, שגמרתי את המחיצות שלה. אבל כשיש רק שני צדדים מוקף חומה, והשאר הכל פרוץ, זה לא רשות היחיד בכלל. זה מה שאתה נבא להגיד, לא כרבי יהודה. ברור? קרא את זה בפנים. אמר מור, זוהי רשות היחיד. אמר מור, זוהי רשות היחיד, נאמרות עם מי. אמרות ליד לרבי יהודה, יותר על כן, אמר רבי יהודה, מי שיש לו פה שני בתים, משני צידי של הרבים, עושה לחם מכאן ולחם מכאן, או קורה מכאן וקורה מכאן, ומנסה לנותן בעת ה... אמרו לו, אין מערבין רשות הרבים בכך. אין מערבין רשות הרבים בכך, זה לא נקרא עירוב רשות הרבים בכך. והמה היא קרובה? מה עוד אתם עקיפים את העונה מעלה, זה רבי יהודה, זה גם רשות היחיד. הנמילה. הנמילה. הנמילה לטלטל, אבל לזרוק מודולה. מודולה. או, הייתי אומר שכל מה שהחכמים חולקים על רבי יהודה זה שהחכמים אוסרים לטלטל שמה, בתוך השטח הזה החכמים אוסרים לטלטל. אבל אולי אם הוא זרק, בן אדם שזרק מרשות הרבים, זרק למקום הזה, לחלק הזה שבין שני הבתים. אולי חכמים יסכימו שזה נידון כמו מוציא מרשות הרבים לרשות היחיד, אולי. אמרנו שהחכמים קוראים, איך חכמים קוראים לקטע הזה בין שני הבתים? רשות הרבים, דעת רבי יהודה זה רשות היחיד, ודעת רבנן זה רשות הרבים. אז הייתי אומר, טוב, אתה יודע מה, החכמים אומרים שרק אסור לטלטל פה, כי זה נקרא רשות הרבים, רק לעניין זה שאסור לטלטל. אבל להפך, אם הייתי פה ברשות הרבים, בחלק הזה, שרחוק מהבתים, וזרקתי איזה משהו לחלק ההוא, אז אולי, לפי רבי יהודה, זה נקרא... שהוצאתי ברשות לרשות. אולי גם חכמים יסכימו שזה נקרא מוציא ברשות לרשות. לכן באו החכמים ואמרו, לא, זה לא רשות היחיד בכלל, זה כרשות הרבים. הקורות האלו, זה קורות בתינו הרזים, זה לא שווה שום דבר. כי זה לא מוקף, זה לא מקום שמוקף משלוש מחיצות. זה המחלוקת שיש בין רבי יהודה לרבנן, ולכן חכמים הוסיפו אותה, אתה נוסיף, זוהי רשות היחיד גמורה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. מי שעדיין לא שמע, בעזרת השם, ביום, באשמור את הבוקר, בליל שישי, ביום חמישי בלילה. בעזרת השם אנחנו ניסע.
המקומות, הרשימה כמעט נסגרת. היה שלושה. איפה? מה היה? נירון, צפת, ורבי מתיה בן מרש. בברכיה. עכשיו לנו עוד מקום אחד או שניים. זריז נזכר. דיבור עם מקום נזיז את המחר. רבי חנניה בן הקשר אומר, צער שלא יומר את זכות את ישראל. מי שלא יכול לבוא, והוא רוצה לרשום, זה יש כאן דף על השולחן, יכול לרשום שמות, עזרת השם. ויתר קבלה לתורה מצוות שנאמר, אדוני מפרס למען צדקו יהודי, תורה ויעזיר. יתגדל ויתקדש שמרבה.